אני רוצה לספר לך על הזדמנות בלתי רגילה ליצירת אפיק הכנסה גבוה ובזמן קצר, ללא צורך לעזוב את העבודה. אחרי קורס מנעולנות קצר ומעשי בהנחייתי, בלימודי ערב תוכל לדעת לפרוץ מנעולים, לפרוץ כספות, לפרוץ רכבים, להחליף מנגנונים, להרוויח כסף והרבה. אנחנו נלווה אותך צעד צעד, כולל הדרכה מפורטת איך לפתוח לעצמך עסק רווחי ולייצר לעצמך לפחות 3,000 עד 5,000 ש"ח נוספים בכל חודש. בעוד 4 חודשים אתה יוצא ממכללת אינליין עם מקצוע רווחי ומכובד לחיים. קח החלטה ותתקשר עכשיו, מחכים לך.